הערה למען הגיבורי ישראל, חללי משטרה ומג"ב, נכנסת להשעיה בצומת גולני, דגלי מג"ב, משטרה. והנה יוסי לוי, חברי היקר. זה המתנדב הנצחי, אתם לא מבינים מה זה. אין מסע שלא מתנדב, אין. רק להשעיה, אנחנו מוקדם מדי. סופית לא קרה גיבור ישראל שמריהו שמריה אתה מצמצם ל... אתה עוזב את איתה, אתה מצמצם ל... לראש הטור כי אנחנו עוזבים את השיירה ב... אחרי כרמיאל, אתה יודע, כן? לא קיבלתי לך עוד פעם אנחנו מצמצמים עכשיו לתחילת הטור, כי אנחנו עושים את השערה ליד כרמיאל. איתי, מאזין? איתי? שערה אינספקט. משהו מדהימה.